בתוך תקופה של ימי ספירת העומר. כל אחד מאיתנו יודע, דיברנו בזה כבר הרבה פעמים, את העניין של החשיבות הגדולה של הימים הללו, את העבודה, את ההכנה. אחד הדברים הכי גדולים שנדרשים כדי לקבל תורה זה להכין כלים. אדם בא לקבל משהו, אני רוצה לתת לו, רוצה 100 ביצים, אין לו כלי, איפה אני אשים לו? על הראש, נכניס לו באוזן ביצים, צריך להביא כלי. הקדוש ברוך הוא מבחינתו רוצה לתת אינסוף. הקדוש ברוך הוא לא כתוב ברוך אתה השם נתן התורה אלא נותן התורה, הוא כל הזמן נותן. כמה מקבלים תורה? כמה כלים הכנת? מה זה הכלים שאמורים לתת לי לקבל תורה? הכלים לקבל תורה, רבותיי, זה אותם מידות שאנחנו למעשה עובדים עליהם כדי להגיע באמת לקבל תורה. אם תשימו לב איך קוראים לדברים האלה? מידות. מישהו יודע מה פירוש המילה מידה? מידה זה כמות. מידה. מה המידה שהכנת? כמה שהמידות שלך היו יותר גדולות, יש יותר כלי קיבול לקבל תורה. מידות. כך זה נקרא. מידות. אנחנו מכינים את עצמנו במידות. אתם יודעים, רבותיי, מה השורש הרע של כל המידות הרעות? חז"ל אומרים, גאווה, שורש כל המידות הרעות. שורש כל המידות הטובות? להפך, הענווה. מישהו יכול להגדיר לי מה ההבדל בין גאווה לענווה? מה ההגדרה? ענווה, גאווה, מה זה? גאוותן זה אחד שאומר, מגיע לי הכל. זה גאוותן. הכל שלי, ולא נווה תהילה ובגאוותו שחכים. אני בעל הבית. הענב... לא מגיע לי כלום. וממילא, כל מה שנתת לי, זה המון. כי לא, גם זה לא מגיע לי. אז אפילו הבאת לי פירו, וואו, תודה. אבל מי שמרגיש שמגיע לו, אז כמה שאתה מביא לו, אומר, מה הבאת? אתה באמת חייב לי, מה? אין לו הערכה. אין לו הערכה. הוא מרגיש שמגיע לו. אתם יודעים, פרשת בהר. פרשת בהר. שם כתוב, וידבר אדוני אל משה בהר סיני, אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל אמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ ושבתה הארץ שבת לאדוני. שדך לא תזרע, וכרמך לא תשמור, צפיח קצירך לא תקצור, ועין נווה נזירך לא תצור, שנת שבתון יהיה לארץ שבת לאדוני. וואו! כולם שואלים את השאלה הידועה, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? מה קרה? מה קרה? מה שמיטה? מה קשור שמיטה להר סיני? כל המצוות הרי נאמרו בסיני. פתאום, וידבר השם על משה בהר סיני, תניחו תפילין. לא מצאנו דבר כזה. למה התורה בחרה? אז רש"י עונה על המקום, את חז"ל. למה התורה אמרה את העניין של שמיטה אצל הר סיני? להגיד לך, כמו ששמיטה. כל הכללים והפרטים, אתם רואים, המצווה הזאת מפורטת בתורה. שדך לא תזרע כרמך, שדך לא תשבור את צפיחתך כצריך. כמו שפה נאמרו הכללים והפרטים בהר סיני, כך כל המצוות כולם נאמרו הכללים והפרטים בהר סיני. אז נתנו לך דוגמה, אבל עוד פעם השאלה הבאה, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? למה דווקא את שמיטה בחרה התורה מכל המצוות? אתם יודעים מה היסוד? היסוד של שמיטה, רבותיי, אתם יודעים מהו? זה יסוד של כל המצוות. כי כדי לקבל את כל המצוות כולם, רבותיי, היסוד הראשון שנצטרך לכל אחד מאיתנו זה שמיטה. אתם יודעים מה זה שמיטה? הפקר. ויתור, ביטול היש. אני מוכן לוותר על הכל למען מטרה נחשפת. ומהי המטרה שלי? לעשות רצון אבי שבשמיים. אתם רואים, שבוע הבא, יום חמישי בלילה, יום רביעי בלילה, חמישי ביום, ל"ג לעומר, יומו של רתן הקדוש רבי שמעון בר יוחאי. מה עשה רבי שמעון בר יוחאי? אתם יודעים מה הוא עשה? התבטל לקדוש ברוך הוא ביטול מוחלט. ישב במערה 12 שנה עם הבן שלו, עם כל גופו בתוך החול. התבטלות. שבת קודש. שבת קודש. מה זה שבת קודש? התבטלות. יש לי פרנסה, יש לי פה לעשות כסף, יש לי פה משאבים, יש לי פה... אתה לא נוגע בכלום. לך הביתה, אין עבודה. אין עבודה, לך הביתה. שנת שבתון יהיה לארץ. על שמיטה נאמר שבתון. שנה שלמה לא עובדים. רבותיי, היום המוח שלנו נמצא
במקומות אחרים, בתוך ההייטק, באינטרנט, בזה, כל מיני עבודות בבנק, עבודות בדואר. כמה עובדי אדמה אתה מכיר היום? פחות מהרבה, מתעסק עם אדמה. מה זה מדבר על כל אחד מצוות השמיטה? באיזה חנות הוא יקנה את הירקות שלו? חזק וברוך. הלו? אתם יודעים מה זה בא אם אומר לך שנה שלמה? הלו? שנה שלמה אתה לא הולך לעבודה. כנס לכל אין כסף. מאיפה כסף? שקט! מה השם אמר אתה עושה? וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית ועשת את התבואה לשלוש השנים. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מבטיח, שלוש שנים יהיה לך פרחה, שש, שבע, שמונה. וזו מציאות שעמדה במבחן ההיסטוריה בכל המציאויות. כל המציאויות, בכל הקווים, בכל העניינים, מישהו שאמר רע ניסים. התבטלות. מי יכול לעשות דבר כזה? רק אחד שיש לו באמת ענווה והתבטלות לבורא יתברך. רבותיי, לסגור מפעלים בשבת זה ניסיון. לסגור חנויות בשבת זה ניסיון. יש אדם, יש לו מונית, יכול להרוויח בשבת הרבה כסף, הוא סוגר, זה ניסיון. אבל תדע לך, כל התורה כולה מתחילה מזה שאתה מתבטל למי שאמר והיה העולם. אתה אומר לו, אבא, אתה אמרת, אני עושה. במילא, הרי אני לא יכול להביא כסף. אדם לא יכול להביא אגורה שחוקה. כל הפרנס אני רק מת השם יתברך. הוא הפותח את ידיך והמסביע לכל חי רצון. מה הבן אדם יכול לעשות בחיים שלו? שקל אתה לא יכול להביא, אגורה שחוקה אתה לא יכול להביא. פירור לחם אחד אתה לא יכול להביא. רק הוא יתברך חזן והמפרנס לכל מקרני רמי ועד בצקינים. אגורה שחוקה אחת לא תוכל להציג. כלום! מי שידע את הדבר הזה וידע שהכל זה רק מידו המלאה, הפתוחה והרחבה של מי שאמר והיה העולם, אז הוא מתבטל אליו, מה אני אעבוד, לא יעבוד, מה נפקה מן, זה רק לעשות השתדלות. ברולם אומר לי, אל תעשי השתדלות בשבת, לא צריך להשתדלות, תודה רבה. יש אנשים באים אליי, הרב דבר חודש שיהיה לי עבודה. הלוואי שלא יהיה לך עבודה. שוגע, אתה מבקש עבודה, תבקש פרנסה, לא יש עבודה. אם אתה רוצה לעבוד, תבוא, אני יש לי הרבה עבודה בשבילך, אתה רוצה לעבוד אצלי, יש לי מלא. מחפש לעבוד או מחפש פרנסה? ברך אותי לעבודה, איזה עבודה, ברך אותך לפרנסה בקלות, שזוכל לשבת גם ללמוד תורה. הוא מבקש עבודה, אומרים שם, הוא רוצה עבודה, תן לו לעבוד, תן לו לעבוד, שמורים לו את העצמות מהבוקר עד הלילה, אתה מחפש עבודה? אל תחפש עבודה, תחפש פרנסה, שמכבדת את בעליה, שבאה בכבוד. ואותה אנשים לא מבינים מה זה שבת קודש. שבת קודש זה מקור הברכה וזה מביא לך חיים, וזה מביא לעולם חיים, והצלה. ושמירה, ובריאות. ומה שאתם רק רוצים, רבותיי, תדעו לכם, הכל, הכל, הכל זה מתחיל מהדבר הזה שנקרא שבת. שיטה יומין ינקין מינה, אומר הזוהר הקדוש, כל ששת ימי המעשה, יונקים משבת קודש את הכוח שלהם. בזכותה העולם עומד. רבותיי, אם אין שבת, העולם חוזר לתוהו ובוהו, תבינו. מה זה? בדיחה, חז"ל אומרים, אלמלא שמרו ישראל שני שבתות מיד נגאלים. רבותיי, תחשבו מה זה כוח של שבת. שלושה ימים ראשונים של השבוע, ראשון, שני, שלישי, אומר הזוהר הקדוש, מקבלים כוח משבת קודמת. רביעי, חמישי, שישי, קוקחים כוח מהשבת הבאה. חס ושלום מתבטלת שבת אחת מן העולם, כל העולם הזה חוזר לתוהו ובוהו, זה לא בדיחה, זה לא סתם סיפור, זו מציאות, זה זוהר, זה חז"ל. אז מי ששומר שבת הוא למעשה מקיים את הבריאה. לא סתם כתוב חז"ל, אומרים יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבע העם. אומרים חז"ל, כל מי ששומר שבת ואומר ביום שישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבע העם, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. חבר'ה, מי רוצה להיות שותף של ביל גייטס? שערים את האצבע, יש עכשיו אחד אחר, ביל גייטס כבר מסכן, צריך להתפלל עליו, מסכן, השם יעזור, צריך לאסוף לו, אולי נאסוף לו כסף לשבת, השם יעזור לו, מסכן, הוא כבר לא הכי עשיר. יש אחד, ג'ף, איך קוראים לו? ג'ף פזוס, פזוס. אז הפזוס הזה יש לו הרבה הרבה פזוס. ואני שואל אותך שאלה, הוא אומר לך, אתה רוצה להיות שותף שלי? שותף שלי, בן אדם מוערך במיליארדים, אתם... הוא יכול להלוות כסף למדינות. אתה תבין מה מדובר פה, מה זה מעצמה. אז אני שואל שאלה, הוא אומר לך, בוא תהיה שותף שאתה מוכן? אתה צוחק, רבותיי, לא שותף של ג'ף פזוס, לא. לא של ביל גייטס ולא של, של מדינה שלמה, לא. שותף על כל כדור הארץ, גם לא, כל הגלקסיות, כל המרחבים, כל זה אתה שותף לקדוש ברוך הוא, אתה מבין על מה אני מדבר איתך? במעשה בראשית,
כל מי שאומר ביום שישי ויחולו השמיים והארץ, מה כתוב בפסוק ויחולו בליבה? ויחלו. מה זה ויחלו? שניים כאילו, שניים סיימו. מי זה השניים? הוא, הבורא יתברך ואתה. אתם מבינים על מה אני מדבר? שומר שבת נעשה שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. חס ושלום יחלל את השבת, שימו לב רבותיי לגמרא, ותשמעו חידוש גדול שיתחדש לי, פסיעתא דשמיא. הגמרא אומרת, למה כתוב בתורה איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו אני אדוני? שואלת הגמרא, מה קשור עכשיו איש אמו ואביו תיראו לשבתותיי תשמורו? למה זה נדבק? מה קשור שבת לאיש אמו ואביו תיראו? מורה אב ואם לשבת. אומרת הגמרא, אתה יודע למה זה? לפי שאם יבוא אביך אבא שלך אליך ויאמר לך, בני, אתה חייב בכבודי, בטח אבא, כפר עליך. טוב, איזה יום היום? שבת, שבת. אתה דתי? דתי. שומר שבת? שומר שבת. יופי. ומה אתה חייב? בכבודך אבא. יופי, אז עכשיו אני, בכבוד שאתה חייב לי, תדליק לי מזגן. אבא שבת. אתה רואה? אתה לא שומע על התורה. כבוד אביך ואת אמך, אתה לא מכבד. תדליק את האור. איך תעשה לי קפה? תדליק את הקומקום? תעשה לי קפה. אבא, מחילה מכבודך, אני לא עושה את זה. אז עברת על התורה. אומרת התורה, הרי שבא אביו בגזירת כיבוד אב ואמר לו, חלל את השבת. בגזירת כיבוד אב, אתה חייב לי. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, איש אמו ואביו תיראו, אבל את שבתותיי תשמור. אתה יודע למה? אני השם. אמנם אתה חייב בכבוד אביך, אבל גם אבא שלך, הזעתות הזה חייב בכבודי. גם אתה וגם אביך חייבים בכבודי. מי הוא אבא שלך שיגיד לך לחלל שבת נגדי? אבל אני הקטן, רבותיי, זה גמרא במסכת בבא מציעא וגם בקידושין, עמדתי ושאלתי שאלה גדולה. למה התורה הקדושה כיוונה את זה דווקא למצוות השבת, להדביק אותה לכיבוד אב ואם? איש אמו ואביו תיראו ואל תאכלו חזיר. איש אמו ואביו תיראו ואל תעשה משהו אחר. למה דווקא שבת? אבא שיגיד לך בגזרת כיבוד אב, תאכל חזיר, אני מצווה אותך. שמע לו? לא שמע לו. אז התורה תראה טוב את זה על חזיר, למה דווקא שבת? מתי חשבתי על זה? יום אחד הייתי בבית של מישהו, התחלתי להגיד לו איזה דבר תורה ככה על המהלך הזה, שאלתי את השאלה הזאת, באותו רגע עלה לי השאלה, באותו רגע בא לי בסייעתא דשמיא תשובה נפלאה. תשמעו איזה תשובה, מבין. אמרתי, התורה לא סתם מביאה את השבת. אתה יודע למה מביאה את השבת בתור דוגמה? כי כמו שהבנת שלא יכול להיות שאתה תחלל שבת בגלל שאבא שלך אמר כי אתה חייב בכבודו, למה? כי הקדוש ברוך הוא, גם אתה וגם אבא שלך חייבים בכבודו, אז אבא שלך לא יכול להגיד לך ללכת נגד השם. בדיוק ככה תדע לך, גם השבת היא כמו אבא שלך ואימא שלך. אתה יודע למה? כי העולם שאתה דורך עליו, אתה עכשיו חי פה? העולם שאתה דורך עליו בזכות מי הוא? בזכות השבת. אם אין שבת, העולם הזה חוזר לטוב ובוהו. אז אתה חייב ואבא שלך חייבים בכבוד השבת גם כן. אז תדע לך, אין מציאות להכניס את אבא שלך פה לתוך המערכת. בזכות השבת העולם עומד. איך אבא שלך יכול לך להחריב את העולם, להגיד לך אין דבר כזה? רבותיי, לא חלילה שאני בא לקטרג. חס ושלום. כל עם ישראל צדיקים. תדעו לכם, כל הסיפור הזה של מה שהולך להיות במוצאי שבת הזה, עם כל הדברים הנוראים שהולכים לקרות, תדעו לכם, רבותיי, אני אומר לכם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז אנחנו ראינו בבחירות האחרונות את היד של עם ישראל, לאן היא נתתה. היא הצביעה על השבת, היא הצביעה על הקדושה, היא הצביעה על הטהרה, היא הצביעה על הצניעות, היא הצביעה לכל דבר קדוש ויקר של עם ישראל. רוב המנדטים הם מנדטים של אנשים שומרי תורה ומצוות, או לפחות אנשים שהם מסורתיים. שאר המנדטים, מה יש שם? ערבים. על ערבים בטוחה תלינו כינורותינו. מה יש שם השאר? עוד כמה אנשים שרוצים להיות כמו הערבים. מי? מה? כלום! רבותיי, עם ישראל הצביע לקדוש ברוך הוא עם האצבע שלו. אמרו כל עם ישראל ממש זה אלי וענווהו אלוהי אביו ורוממנו. רבותיי, דעו לכם, זה רק אנשים רעים וחטאים שיושבים בשלטון. אני אומר לכם, הייתם שואלים יהודי, כולם היו מעדיפים שחילול לשבת הזה יתבטל, שזה לא יעשה במוצאי שבת. אני אומר לכם, שנים על גבי שנים מאז הייתי ילד, אני זוכר, לא ירשו מדינות העולם לעשות אירוויזיון במדינת ישראל, מחרימו את זה, צרפת במיוחד. הייתי שמח על כך, אמרתי, השתבח שמך לעד, תראה מה זה, זה כמו שהבעל שם טוב הקדוש אומר שהגוי שונא אותך ואומר לך, אל תיגע בי, אתה תטמא אותי. זה בדיוק הפוך, השם עושה את זה שהוא לא יטמא אותך. לך. מהשמיים עשו שהם לא ישנאו אותנו ולא יבואו לפה. לכו. אבל עכשיו, רבותיי, לצערנו הרב,
זה כן נופל. ועוד באיזה יום. ואתם רואים מה שמתרחש בעולם. פחד, אימים. רבותיי, אנחנו אומרים לכם, אנחנו נמצאים בבירורים, תדעו לכם. בירורים אחרונים. הגמרא אומרת שתראה מלך פרס מתגרה במלך רומי. תדע לך, אתה כבר בכניסה של המשיח. תסתכלו מה שקורה עכשיו. שמעת איזה רעידה, אתה יודע מה? אתם שומעים מה נעשה בעולם, שומעים כל מיני דברים נוראים. זה לא שם. אנחנו נמצאים ברגעים האחרונים. כל אחד צריך לדעת, עכשיו זה זמן להתחזק ולחזק את האחרים. הלו. עזוב, המלחמה שלנו היא לא לבוא ולצעוק שבס, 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 חמינה, קייבס, מה שבס, לך הביתה. זה לא המלחמה שלנו. זה לא מה שיחזיר אנשים בתשובה. המלחמה של הרבותיי זה המלחמה שקטה. להתפלל על כבוד שמיים. לבכות על כבוד שמיים, על כבוד שבת. להחזיר עוד יהודי הביתה. בוא, אח שלי, בוא תראה מה זה שבת. בוא! בוא לשיעור! איפה כולם? איפה? איפה? איך כל אחד ממכם עכשיו יושב פה והלב שלו רגוע? אנחנו נמצאים בימים כאלה גדולים, סבירת העומק עד מתן תורה. לכיסאות ריקים. למה? למה לא כאב לך הלב? בוא, הנה, יש לך כבר את המכשיר הזה. למה לא תעשית? קבוצות ותשלח, למה? למה שלא יהיה מלא פה? למה שלא יהיה פה? מה היה פה פעם? לא אפשר להכניס סיכה. למה? למה אף אחד לא אכפת? לא יקר אני בא. מה עם השני? שבת זה ערבות. שבת זה ערבות, רבותיי, זה ערבות הדדית שלנו אחד עם השני. כל אחד צריך לדעת, אני חייב להיות שותף פעיל של הקדוש ברוך הוא בשבת. חפץ חיים עליו השלום, דעו לכם, החפץ חיים, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין עליו השלום, זכותי להגיד על כל ישראל, הכהן הגדול הזה. דעו לכם, רבותיי, כל מקרה שהיה מגיע אליו, של, של, של חולים, של מה שאתם רוצים, של כל מיני מקרים נוראים, אתם יודעים מה הוא היה עושה? כל דבר! זה היה תלוי בשבת. קבל על עצמך קבלה לשמור שבת. קבל על עצמך קבלה להתחזק בשבת. עד כדי כך שפעם אחת. הייתה אישה אחת שקראה ללדת, והמילדת אמרה, היא הולכת למות. אין לה סיכוי לחיות. רצו לחפץ חיים. אמר חפץ חיים, יש פה מישהו שמוכן לתרום לאישה הזאת איזה זכות? אחד אמר, אני מוכן זה. אמר לו, זה קטן. אחד אמר, הרב, אני מוכן להתחזק בלימוד הלכות השבת, ולהתחזק להכניס שבת קצת יותר מוקדם. אמר לו, זהו זה. אתה לוקח עליך בשביל אמר לה כן. אמר להם, לכו, תלד בשלום. רבותיי, הכל התהפך, האישה הזאת ילדה וחיים טובים של הבריאה ושלמה לאותו התברך הוא והילד גם יחד. היום אומר החפץ חיים, דו לכם, קחו את זה לכם לסימן לדורות. רוצים הצלחה, קבלות בעניין שבת. קבלות בעניין שבת. רבותיי, לקחת עוד יהודי לחוש את טעמה של השבת. לקחת עוד יהודי לשיעור, לשמוע מה זה כוח של שבת. לקחת לעצמנו, רבותיי, ספרים וללמוד הלכות שבת. ולנסות לקיים אותם מהחמורות שהחמורות שבהם עד לכאורה הדברים שנראים לנו אולי מוקצה מוקצה חמור מאוד חמור מאוד חמור מאוד הגאון מווילנה שהיה ענק שבענקים ענק שבענקים אי אפשר לתאר אי אפשר לתאר אני אומר לכם אי אפשר לתאר בשבת אחת הוא היה עסוק וכל כולו בסרעפים והוא שר שירי שבת ואז הוא לא שם לב וככה ידיים עסקניות אז הוא עושה ככה הוא משחק עם משהו פתאום הוא מסתכל מה הוא משחק הוא קלט שהוא משחק עם קליפה של ביצה מוקצה והוא התעלף על המקום שפכו עליו מים העירו אותו הוא נזכר מה קרה התעלף עוד פעם שלוש פעמים הוא התעלף מהפחד איך חילול שבת איך? חיללתי שבת. נגעת בקליפה של מצווה וגם בלי כוונה. גם בלא דעת נפש, לא טוב. גם קרה לך משהו בלי דעת, זה גם לא טוב. מבין? אז אנחנו כבר מדברים פה על חילולי שבת כאלה המוניים, השם יצילנו. מי ייתן יד לדבר כזה? רבותיי, יאמינו לי, אני אומר לכם, גם מי שעובד שם, אני בטוח במאת אחוזים הוא עובד, והלב שלו נוקף אותו. הוא יודע, הוא שבוי ביד יצרו, הוא שבוי ביד הכסף, אבל בתוך הלב. הלב היהודי, רבותיי, צועק, הצילו! תדעו לכם, יש פה תנועת עדר ברמות על, מלא אנשים, הוא מחלל שבת, והוא רואה את השני, הוא מחלל, שורף לו הבטן, אבל הוא לא נעים לו מהשני, והשני לא נעים לו מהשלישי. ותכלס, כל ה-10, 20, 50, 200 איש האלה שאתה רואה פה, כל אחד לא נעים לו מהשני, ותכלס, כל אלה רוצים לשמור, ואף אחד לא יודע שגם השני רוצה לשמור. זה הבדיחה הכי גדולה. כולם
רוצים. שבת קודש, ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, מחללי עמות יומת. מה זה לכם? לכם לצורככם, להנאתכם, לטובתכם. שבת זה מתנה. שבת צריך לריב על מתנה? קח את המתנה, לא רוצה, קח, יש פה את העצמות, קח! מה זה הדבר הזה? שבת זה מתנה! מתנה טובה יש לי בבית גנזי בשבת שמה? צריך לריב איתך לקבל את המתנה? לשמור על המתנה? אירוויזיון. יקרא שמו בישמעאל, אירוויזיון. שוואדה, כל אחד בא שועק כמו תרנגול והולך הביתה. מיליונים על גבי מיליונים מושקע בלילה הזה, מספרים הזויים. ומה וכולם יבואו ויהיה רעש גדול. זכינו מקום ראשון. השתבח שמו לעד. שנה שעברה, היה צריך להגיד הלל ביום הזה. זכינו מקום ראשון. מי זה זכינו? איזה מזרובה אחת באה, עשתה, הוא הלכה הביתה. אמרו לי שהיא עושה קולות של תרנגולים, של ברווזים. אני לא יודע מי זה, מה זה, לא מעניין אותי. מי זאת עולה מן המטבח? לא יודע. אבל אני יודע דבר אחד, אמרו לי שהיא, לא יודע, עושה קולות, ודווקא את זה הם אהבו. היום כמה שיותר משוגע זה, זה העין. תביא אחד באמצע, יעשה, מקום ראשון. מקום ראשון אתה, אתה כמה שיותר משוגע זה מקום ראשון. לא, לא יאומן כי סופר, אני לא משתגע. העולם משתגע לגמרי, אירוויזיון, זיקוקים, בלפולי מוח, רעש. מה נהיה? אני זוכר ביותי ילד, אני זוכר, אני זוכר את הלילות האלה שהיינו יושבים. ישראל, דופין, פונג, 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 בולי מוח. בסדר, קיבלנו 8, אימח שמה, נתנו לנו רק 3 נקודות. תאמין לי, אשריהם, שיתנו לנו כל המדינות 0. אפס, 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 ויראו אותו כל אפסי הארץ, תהיו מלאים אפסים. לכו הביתה, תתנתקו כבר מהגויים. תפסיקו עם השטויות האלה. את מי זה מעניין בכלל? תתרכזו בשירי שבת, נראה אתכם. תשמעו מה זה שירים, שקריבו אותם גדולי עולם. כי ישמרה שבת אל ישמרני. כי ישמרה שבת, אם אני אשמור שבת, השם ישמור אותי. אותי לעול מעד בנו ובני. אסור מצוא חפץ, שום חפצים בשבת, לא מתעסקים. עשות דרכים גם בי, לדבר בו דברי צרכים, אסור לדבר דיבור חול בשבת. דברי סחורה, דברי מלאכים. מה כן? אגה בתורת אל ותחכמני. בו אמצאה תמיד נוח לנפשי, תראו את המילים, תראו איזה מילים. מה הם שרים שם? אבא ליבי, אבא נבא, אבא נבלבל את המוח. מה מניע מכל הבלבולי שכל האלה? מה זה נתן? מה, זה תרם משהו למישהו? שמעו שירים עם מסר, עם תוכן, עם עוצמה. שמע, ילד חוזר מהגן, שר לך, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך, כך מוכר זה כלל גדול בתורה שלי, שלך, שלך, שלך. אתם יודעים איזו עוצמה של ילד? מה ששלי שלך ומה ששלך שלך. כלום אני לא רוצה. התבטלות, שמיטה, הר סיני, שלי שלך. אתם יודעים, מרן הרב עובדיה שאל שאלה, הוא הביא. אומר, המדרש אומר, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, בנות של עולם, פלל אליך ריבונו של עולם, שמרה נפשי, כשם הוא כותב, כי יחיד ועני אני. כמו שלום, אני בן אדם עני. אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, דוד, אתה משקר? אתה אומר לי אני עני? אתה עני, אתה מלך, מה עני? עוד מעט תשב בשטיב לך, תעשה שבס, שבס, מה? אתה מלך, מה עני? אומר המדרש, אמר דוד לקדוש ברוך הוא, טוב, שומרה נפשי כי חסיד אני. אז השם אמר לו, טוב. מה זה? בהתחלה אמר, אני, לא התקבל, טוב, אז אני חסיד. אחר כך תגיד, אני ספרדי, אני ליטאי. מה כתוב פה? תשמעו איזה יופי, אומר הרב, נפלא. אומר הרב, זה לא משחק מילים. אני עני? לא, אתה לא עני, אם אתה משקר, אמר, חסיד אני. מה זה? מה כתוב פה? אומר, לא. דוד המלך אומר, תשמע, תשמע, אני עני. מה שמע, אתה משקר? אתה לא עני, אתה עשיר? אמר לו, ריבונו של עולם, אני חסיד. שמתם לב מה בכתוב בפרקי אבות? שלי, שלך, ושלך, שלך, חסיד. מי נקרא חסיד? מי שאומר מה ששלי שלך, ומה ששלך שלך, זה חסיד. זה חסידות. אומר דוד המלך, אם ככה, ריבונו של עולם, אתה יודע למה אני אעני? כי אני חסיד. ואם אני חסיד שמה ששלי שלו ומה ששלו שלו, אז מה יש לי? כלום! אז אני אעני, אז אני אעני. למה אני אעני? כי אני חסיד. דוד המלך כפר עליך, איזה
איזה מלאך. זה נקרא שמיטה. התבטלות. יהיה לי כסף, לא יהיה לי כסף. יתהפך העולם, יהרגו אותי, אני בשבת לא עובד. אני בשבת לא נוסע, אני בשבת לא מחלל, גם בשביל כל עון שבעולם מת. למען קדושת השבת. התבטלות. ושבתה הארץ שבת לשם. שנת שמיטה, רבותיי, זה שנה שלמה בלי כסף, לכאורה. נראה שאתה הולך להפסיד את הכל. מה האמת? מה האמת, רבותיי? אנשים שחשבו להרוויח כתוצאה מהשבת, מה הרוויחו? אתם זוכרים את רשת, איך קראו להם? מגה. מגה? אתם זוכרים אותם? מה נשאר ממגה? נעלה מגה, ג'יל רוטי. לא נשאר כלום. רבותיי, הם היו גלגלים מיליארדים. הרב עובדיה אמר, מחללים שבת, יפסידו הכל. כמו שהרב אמר, כך היה. חברות הגדולות ששיחקו עם השבת נפלו מלמעלה ועד למטה. חושבים להרוויח עוד שקל, לאן אתה הולך? אתם יודעים מה זה מזכיר לי? החפץ חיים, יש לו משל. אומר החפץ חיים, עליו השלום, תראה, בן אדם אחד, אתם יודעים, יש חנות, חנות ירקות. חנות שמוכר תבלינים, חנות שמוכר תבלינים ואורז וחיטה ושועית וחומוס, כל מיני, אתם יודעים, קטניות למיני. אז מגיע עכשיו הסחורה, בא בן אדם, נגיד בימינו, עם מסעית, פול טרלר, הכל עמוס, מוציא לו סקים. נגיד כל סק של אורז או כל סק של שועית וחומוס עולה 100 שקלים. נגיד. תוריד לי פה בבקשה 200 שק. אין בעיה. הוא מוריד לו, אומר, תשמע, אבל איך נספור? איך נספור 200 שקים? אומר בעל החנות לאותו אחד שמביא לו את הסחורה, תשמע יא אחוי, אנחנו כל שק שאתה תביא, נשים פה בקופסה הזאת שקל. שקל. בסוף נספור את השקלים ולפי זה נדע כמה שמת. אין בעיה. בעל המכולת, כל שק שהוא שם, בעל המכולת לוקח מהכיס שקל, שם בפנים. לוקח מהכיס שקל, שם בפנים. אתם יודעים, נהיה 100, 200, 300, 400, 500 שקים, נהיה מלא. וזה בעל המסעית, שם את העיניים שלו על השקלים. והוא תראה כמה שקלים, הוא שם פה. איך שהוא מסתובב, הוא לוקח חבילה שקלים, שם בכיס שלו המטומטם הזה. שהוא לא ישים לב, אני אגנוב לו. כל שקל שגנבת משם, גנבת לעצמך 100 שקל. הוא קלט אותך, אומר, אני לא רואה כלום, קח הכל. קח הכל, אח שלי, קניתי שק בשקל, במקום שק ב-100 שקל, טיפש! אנשים הולכים להרוויח בשבת שקל, ומפסידים אלפים. אני לא מדבר כבר על הבריאות ועל החיים שלהם. רבותיי, תדעו לכם, סכנת נפשות. אנשים לא מבינים מה זה לשחק עם שבת. אנשים לא מבינים, אני אומר לכם, אנשים לא מבינים מה זה לשחק עם שבת. לא מבינים, אני אומר לכם, ממש לא מבינים. לא מבינים מה זה לשחק עם שבת. אדם היה יודע מה עוצמתה של השבת, מה הערכה של השבת, אני אומר לכם את האמת, מת למען השבת ככה, בקלות. לבוא לחלל שבת? עוד חס ושלום בפרסיה? ברש גלה? איי, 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 איי. מיליונים ייתנו לך. אם ייתן איש את קולון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. מיליונים ייתנו לך. לא משנה מה יהיה הניסיון שלך. תדע לך, בשבת לא פוגעים. בשבת קודש לא פוגעים. את השבת מרוממים. את השבת מנסים על הראש שלנו. כתרי לראשנו. השבת שומרת עלינו, תדעו לכם, אנשים לא מבינים כמה ניסים נעשים פה כל רגע. אתם חושבים על זה 700 טילים, אתם חושבים, רבותיי, מישהו יכול לספור כמה טילים נחתו על המדינה הזאת מאז שהיא נולדה? אני אומר לכם, נראה לי שזה הכמות של הטילים שיש בעולם היום. כל משבריך וגליך עליי עברו. יורים ויורים ויורים. אני אומר לכם, הערבים, עוד מעט הרבה מהם הולכים לבית משוגעים, מהעצבים שלהם שהם יורים וזה לא מגיע ליעד. שטח פתוח, שטח פתוח, שטח פתוח, שטח פתוח. הם לא מבינים מה הולך. שבת קודש, המצוות שלנו, ההתמודדות שלנו, האתגרים האלה שאנחנו עומדים בפניהם ואנחנו מלחמים.
תדעו לכם, זה מגן, זה מגן, זה מוציא, זה מושיע. אנשים לפעמים, אתם יודעים, ננעלים, ננעלים. מה אתה מדבר? 200% בשבת, 300% בשבת, זה עבודה, מה קרה לך? זה פרנסה, זה לילדים? מה, אני עושה את זה לעצמי? מה, זה מצווה לפרנס את הילדים גם, זה לא מצווה. אני מת על התירוצים האלה, מה אתה מבלבל את המוח? אתם יודעים מה כתוב בתהילים? רחוק מרשעים ישועה. למה? כי חוקיך לא דרשו, אומר דוד המלך. מה זה המילים האלה? רחוק מרשעים ישועה. הרשע, הרשועה רחוקה ממנו. למה? כי חוקיך לא דרשו, אומר דוד המלך. מה פירוש המילולי? מה פירוש המילים? אומר מרן הרב עובדיה, תקשיבו טוב. אמר את זה פעם בשיעור, לא ישכח את זה בחיים. אמר הרב ככה, תראו איך אומרים תפילה, המלך עוזר, הוא מושיע, הוא מגיע. יש עזרה. עזרה זה דרך הטבע. מושיע? ישוע זה כבר... אפילו הרמקולים לא עומדים בעוצמה של השבת. עזרה זה דרך הטבע. ישועה זה מעל הטבע. זאת אומרת, יש עזרה. עזרה זה בדרך הטבע. הרופא אומר, שמה, הוא חולה, אבל יש עוד השם. אין סיבה שהוא לא יחלים מזה, זה פשוט. למרות שגם הפשוט לא פשוט. יש אנשים מדברים פשוטים מתו. ויש כאלה בדברים הכי חמורים. הרופאים נתנו להם צ'אנס, הם קמו, נתנו בוקס לרופא, הלכו הביתה. אתה לא מבין, כי אין בזה כללים. עזרה זה דרך הטבע. דרך הטבע נראה שבקלות אפשר להציל אותו. זה נקרא מלך עוזר. מה זה מושיע? מעל הטבע. הרופא אומר, בבקשה לקרוא לכל המשפחה, רבותיי, מכירים את הרופאים האלה שחושבים שהם סגן של אלוקים? תראו, אני לא יודע איך להגיד לכם את זה, אבל צריכים להיות מציאותיים, והיום הרפואה אומרת להודיע למשפחה, אנחנו לא מסתירים. תבינו, המצב הוא XYZ, תתכוננו לפרידה. זה הגורל. גורל רסק. שהוא גורל, מי אתה? מה נהיה אתה? מסגן של מלאך המוות? מי נהיה? מה? חולה כזה, רבותיי, פתאום קם. מה הרופא, מה אתה אומר? לא נעים לי, וזה באמת נס רפואי. איך הכנסת את המילה רפואי בתוך הנס? לא הבנתי, זה נס קפה עם בשר. נס רפואי? נס של הקדוש ברוך הוא, נס רפואי. מה זה נס רפואי? הרפואה עשתה נס, אתם מבינים? הרופאים עמדו פה, ומהייחודים והכוונות שהם עשו, נהיה נס. אתם לא יכולים לעשות נס קפה, אתם לא יודעים לעשות. נס קפה יוצא לכם מר כמו הפרצוף שלכם. אתם יודעים לעשות נס? מי עושה ניסים? על יסך שבכל יום עימנו. אומר מרן הרב עובדיה, תראה. אז העזרה היא דרך הטבע. הישועה היא מעל הטבע, נכון? הישועה היא מעל הטבע. אומר דוד המלך בתהילים, רחוק מרשעים ישועה. רשע לא יקבל ישועה. ישועה, מה אמרנו זה? מעל הטבע. אם הרופא יגיד שהוא לא יכול לחיות בדרך הטבע, הוא רוצה ישועה עכשיו, מעל הטבע. הוא אומר, ישועה, תמות. למה? למה? כי חוקיך לא דרשו. מה זה חוקיך? מישהו יודע מה הפירוש מההבדל בין המילה חוק לבין המילה משפט? בתורה יש משפטים וחוקים. משפט זה דברים שמובנים בשכל. יש להם היגיון. לא לגנוב. כל אחד מבין למה לא גונבים. לא תרצח. כל אחד מבין למה לא. שעטנז. מישהו פה מבין למה לא לבוא שעטנז? למה אסור לשבוש צמר ובשתן ביחד? יש בזה. אין לזה שום היגיון. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לרח הרע. שום את הפה. זה גזרת מלך. למה אסור לאכול בשר בחלב? בשר וחלב? אין שום היגיון. גזרת מלך. מה הבעיה לבשל גדי? עכשיו לקחת עכשיו רבותיי בשר, לבשל אותו עם חלב, וואלה מעדן. אסור. למה? ככה. למה אסור לאכול חזיר? חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, סתום את הפה. אתה לא מתערב. אז יש כאלה אומרים, תשמע, מה שאני מבין אני עושה, לא מבין לא עושה. מה כשאמרו, וולקאם, ברוך הבא למועדון. ברוך הבא למועדון האם לא מאמינים. אתה עושה רק מה אתה מבין, רק מאמין, נכון? מה דרך הטבע? אתה אומר, מדרך הטבע זה נשמע הגיוני. מעל הטבע אתה לא מוכן לקבל, נכון? רחוק מרשעים ישועה. מה הרופא אמר לפי הטבע? אתה צריך למות? אני רוצה ישועה מעל הטבע. אבל זה לא הגיוני שאתה תחיה. המדע אומר שאתה מת. המדע, קח אותו. רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו.
תדע לך בן אדם, אם אתה תלך עם השכל שלך, לא, אבל הילדים שלי ואשתי, סבתא שלי, דודה שלי, הלו, השם אמר לא. מה אתה מתרץ לי תירוצים? תשמע, זה 200%, זה האוכל של הילדים. מה האוכל של הילדים? למה הילדים שלך אין להם מה לאכול? למה, אם לא תעבוד בשבת, הם לא יאכלו? מה, יאכלו חול? אז יאכלו, מצידי שיאכלו בשבת גם במשך השבוע, שיאכלו מצידי גם לחם יבש. וזה לא יקרה הרי בגלל שלא תעבוד בשבת. זה לא יקרה. אז מה אתה עושה לי עכשיו בלבולי מוח? עשה שבתך חול, ואל תצטרך לבריות. רבותיי, עשה שבתך חול, ואל תצטרך לבריות. כל אחד צריך לדעת. אתה צריך, שאם אתה תעשה את השבת שלך אפילו חול, אתה תעשה אותה חול, יהיה לך אוכל כמו ביום חול. אבל אל תצטרך לבריות, אל תצטרך למצב כזה, שאתה כביכול נצרך לבריות ומוכן ללכת לחלל את השבת לטובת האוכל שלך. חול! שום דבר. לא רוצה. אני אשאר לא לאכול. אני אוכל ביום ככה לחם צר ומים לחץ. אבל אני אשמור את השבת. אני אשמור את השבת. פעם יהודי אחד בא לחפץ חיים. חפץ חיים ראה אותו, הוא היה בעל בית חרושת גדול. הוא היה עשיר גדול. אמר לחפץ חיים, כבוד הרב יכול לתת לי ברכה? שאני אצליח. הוא סיפר לו, אני חושב שיש לו משהו בבית, איזה בעיה. אמר לו חפץ חיים, אתה שומר שבת? אומר לו, לא. אז אומר לו, אז איך אני אברך אותך? שבת היא מקור הברכה. אם אתה מנותק ממקור הברכה, זה כמו שיש עכשיו מכונת כביסה שהיא לא בתקע. תפעיל אותה עד מחר. אני הרב יכול ללחוץ על הכפתור של הברכה. אבל אם אתה לא בתקע, לא מחובר בכלל, מה נלחץ עד מחר, זה לא יעבוד. שמור שבת. מקור הברכה, מקור האנרגיה, שבת. הוא אומר לו, הרב, מה אתה עושה? כלומר, יש לי בית חרושת. בית חרושת? עובד בשבת? הוא אומר לו, כן. צריך לומר לו, יהודי. יהודי מחלל שבת וגורם ליהודים אחרים לחלל שבת. אני מבקש ממך, תקבל על עצמך להפסיק את העבודה במפעל בשבת. אומר לו, הרב, זה אלפים של פועלים, זה ים של כסף, אני אפסיד. אתה לא תפסיד כלום. אני מבטיח לך שאתה לא תפסיד. הרב מבטיח, אבל לא כן. אתה יודע מה, כבוד הרב? אני משבת הבא מתחיל לשמור שבת, תוותר לי רק על השבת הזאת. תוותר לי. תוותר לי על השבת הזאת. חפץ חיים החזיק את היד שלו, של האיש הזה, התכופף על היד שלו ובכה, הרדיב לו את כל היד בדמעות. בוכה, בוכה, בוכה. אמר לו, הרב, למה אתה בוכה? לא היה נעים לו. הרב, סליחה, מה עשיתי? לא, בוכה. אמר, למה אתה בוכה, הרב? לא, תראה. אתה אומר לי שאני אבטל לך על שבת אחת, אם זה הייתה שבת שלי, אני אבטל לך גם על שתיים. מה, שבת היא שלי? תוותר לי על שבת אחת? מה אתה שואל? תוותר לי על שבת? מה זה פה? נקניקיות במכולת? זה של הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לי, אבטל לך על שבת? הוא יבטל! עכשיו נסגור את המפעל. אתה יודע, זה ניסיון זה? אדם שרגיל לעבוד בשבת, מפעלים שלמים, אלפים של פועלים. סגר הכל. בגלל הדמעות של החפץ חיים ששטפו לו את היד. אמר, מה? עד כדי כך הרב בוכה? כן, כי הרב מבין מה אתה עושה. ואתה פשוט לא מבין במה אתה מתעסק. אני אומר לכם, רבותיי, לא תתבלבלו. אין רשעים. ברחוב אין רשעים. יש אנשים לא מבינים. לא מבינים. אין לו מושג מה זה שבת. אין לו מושג על הרכה של שבת. אין לו מושג מה זה... חושב שבת, חושב זה דתיים, אתה יודע כאלה, משוגעים, אחי, אין לו מושג. אם היו יהודים, הם נהיים דתיים יותר מהדתיים. תראה שחוזרים בתשובה, עוקפים את הדתיים. זה לא רוע, אל תתבלבלו. שאנשים לא בלבלו לכם את המוח. אולי יש כאלה אנשים שיכולים לעמוד ולדבר, להגיד רשעים. זה לא נכון, זה לא התמונה, אני אומר לכם, זה לא התמונה. אני עומד פה ומסנגר על כל כלל ישראל בריש גלי, לא התמונה, שקר. אף אחד לא מכיר את עוצמתה של השבת כדי לדעת לחלל אותה. אני אומר לכם, רבותיי, שאל אתכם שאלה. בן אדם עומד פה לפני פצצה, פצצה בר מינן, אם אתה נוגע בה, היא מחריבה מדינה שלמה. ואתה רואה אותו משחק עם הפצצה, מה אתה מבין? אתה מבין דבר אחד שהוא לא מבין. אם הוא היה יודע במה הוא מתעסק, אולי היה עובר ברחוב שהפצצה הזאת נמצאת.
לא היה נוגע בה, לא היה עובר ברחוב שהיא נמצאת, אולי גם באותה מדינה הוא לא היה עובר. מי אתה רואה בן אדם משחק עם שבת, מה אתה מבין? אתה מבין שהוא לא מבין. אם אתה היית מבין מה זה שבת, אין מציאות שאתה מתעסק איתה, אתה מטורף. ואם הוא חושב מתעסק, יש לי רק כוונה אחת, הוא פשוט לא מבין מה הוא מתעסק. אני צודק או לא צודק, שמישהו יגידו שאני משוגע. אני רוצה לשמוע, אולי אני משוגע. אמת לאמיתה. מי שמסוגל להתעסק עם שבת זה רק בהכרח שאינו מבין מה זה שבת. הוא לא, אין לו מושג. אם היה יודע, אני אומר לכם רבותיי, אם היה אחד בעולם, החילוני הזה, שיודע מה מושג, מה זה שבת, הוא היה מתאבד בשבילה. מתאבד בשבילה. רק הם לא יודעים מה הם עושים. הם לא מבינים. הם מבולבלים ומבלבלים את האחרים. הרחוב הוא תנועת העדר, כולם הולכים אחרי כולם. כולם הולכים אחרי כולם. ואנשים עושים מעשים של... הוא עשה גם אני עושה. הוא נוסע בשבת גם אני עושה. הנה הוא נוסע, לא קורה לו כלום. אתם מכירים את התשובה, מטומטם את הצד, הנה הוא עושה, לא קורה לו כלום. למה זה צריך לקרות ביום אחד? למה הקדוש ברוך הוא עומד, איך שמישהו עושה טעות, מוריד אותו? אתם יודעים מה היה קורה, אם זה היה קורה, אף אחד מאיתנו לא היה שם, לא נמצא פה עכשיו. לא. בורא עולם זה לא דרכו. מעריך אף. אתם יודעים כמה אנשים קיפחו את חייהם בגלל חילולי שבת? יש לכם מושג. עם מי אתה משחק? אתה משחק בחיים שלך. לכן, אחים יקרים, אני אומר, מצוות השמיטה מלמד אותנו יסוד גדול. תסכים להתבטל בדעת שלך לפני מי שאמר והיה עולם אח שלי. זה לא, אתם יודעים, לפעמים אתה רואה מישהו גדול, אתה ישר מתבטל. מה שהוא אומר לי, אני עושה. רבותיי, זה לא אדם גדול. זה לא איזה איש עשיר. זה לא איזה איש חכם גדול, זה ימציא משהו גדול. רבותיי, זה בורא עולם. אתה רואה את כל המערכות של הבריאה המופלאות האלה שהחוקרים עוד 7 מיליון שנה לא יגיעו לחקר ההתחלה של הבריאה הזאת. זה הכל חוכמתו יתברך. גודלו וטובו מלא עולם. דעת ותבונה סובבים עודו. אין לנו מושג בכלל. אין לנו מושג בפיפס שבתוך הבריאה הזאת. איך לא נתבטל אליו, לאבא הזה, לטוב הזה, למקור הטוב הזה, לשפע הזה. אני צריך לעשות חשבונות? הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. מה אתה אומר, ריבונו של עולם, מה אני עושה? קשה לי, קל לי, מסתדר לי, לא מסתדר לי. חשבון אחרון שתעשה בחיים שלך זה יהיה אם כדאי לקיים את מה שהשם אומר. דע לך, כל פעם שאתה תעשה נגד רצון השם, אפילו שאתה חושב שתרוויח, רק תפסיד. אני אספר לכם סיפור, אני חייב לספר לכם אותו. שמו מה זה חשבונות אישיים, לאן אדם מגיע. תראו מה זה. היה בן אדם אחד, רבותיי, בארצות הברית. היה מרוויח $5,000 בחודש. פיצרו אותו מהעבודה. נשבר מטה לחמו. אינו מה לאכול. חודש, חודשיים, 3, 4, חצי שנה, בן אדם מתפוצץ בה. היה לו חבר מאוד טוב. ניסה לעזור לו. מיקי! בואי נח שלי, וואלה, השתבח שמו, השם אוהב אותך. מצאתי לך עבודה. מי זה? יש איזה גוי אחד, יש לו מפעל גדול, הוא מחפש אחד שיהיה, ינהל את כל המפעל. והמלצתי עליך, והוא מחפש אדם ישר, והמלצתי עליך שיהיה עליך. הוא מאוד אוהב יהודים גם. יש לך רעיון מחר. מחר, מחר. מה? מה לו, מזכורת $25,000. מיישר את הגב, לא? מיישר את הגב טוב דווקא, יש תמיכה ככה, בסדר, אפשר לשיין. $25,000 בחודש נשמע טוב, לא? מה רע? טוב. רבותיי, הימים היו ימי ספירת העומר. הבן אדם מגודל זקן. אומר, מחר יש לי פגישה עם אדם כזה עשיר, בעל מפעל, מה אני אבוא עם הזקן הזה ויראה אותי ככה, מה? הוא יקבל אותי לעבודה, הוא יראה אותי מוזנח, יזרוק אותי. כן להתגלח, לא להתגלח, מותר להתגלח, אסור להתגלח, עשה קושיות, עשה תירוצים, עשה תוספותים, עשה מרשה, ריטבה, רשבה, עשה פלפולים. אמר, מסתם מה שהשם מוחל. סתם, אמר, זן את העולם כולו בטובו בחן. צריך להיות חן. גילוח, שיהיה חן קצת, קצת. חן. הבחור קציק שלנו לא חושב פעמיים, מרביץ גילוח. וואלה, נראה כמו קרמיקה נגב. עלק. איזה בחור יפה. עומד ליד, אמר, תאמין לי, אפילו אני לא ידעתי שאני כזה יפה. קם בבוקר, מתלבש, מחויית, בוסם, מבסוט מהחיים, מגיע לבניין, לא יודע כמה קומות, וכל קומה לפניך תשתחווה,
עולה עם המעלית, תפילת הדרך צריך להגיד שם, עולה קומות, קומה 60, 70, אני יודע איזה קומה, נכנס. או, how are you? שב, שב, מי אתה, מה אתה, תספר לי על עצמך, הוא מספר לו, מספר לו, מספר לו, מספר לו, מספר לו. אמר לו, תשמע, אני רואה שאתה, הוא המליץ לי עליך שאתה מדען מאוד ישר, אתה מאוד מוצא חן בעיניי. אבל הגוי שואל אותו, תשמעו, אבל תראה, אתה יהודי שומר מצוות, נכון? אומר לו, כן. משהו אחד מפריע לי, אומר לו, מה? עכשיו אצלכם זה ספירת העומר, אסור להתגלח. איך זה שהתגלחת? זה כמעט מת. זה גוי או שזה רב מהבדץ? אומר לו, תשמע, לא נעים, אני רציתי, אני באמת עד אתמול לא התגלחתי, וידעתי שיש לי פגישה איתך, ו... תשמע, אני פחדתי לאבד את המשרה, אז לכבודך התגלחתי. אומר לו, אם ככה אתה לא בן אדם נאמן, חיפשתי מישהו נאמן. אם אתה היית מוכן לבקטר על עיקרון כזה בשביל כסף, אתה לא מתאים לי. לך. הוא הלך להתגלח, גילחו אותו. הוא הלך להתגלח, גילחו אותו. תעשה חשבונות לאנשים. גוי! מסתכל, אומר, תגיד לי, זה משוגע, זה סבירת העומר עם כיפה. מתגלח לי, תגיד לי, הלו, מה איתך? אני לא... אני דתי לייט כזה, אתה יודע. מה זה? לפחות עד לך למד דלת לעומר, בן אדם. ואם לא זה, יש כאלה מחמירים עד שבועות, אל תהיה מקובל. לפחות לא תהיה מקופל. תהיה נורמלי. שמיטה! אין עולם! לא גוי, לא בעל הבית, אתה לא נותן לי פרנסה החמוד שלי. יש רק אחד שזנו פרנס לכל. עם כל הכבוד לבעל הבית שלך, לא, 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 שאף אחד לא יבין אותי. אתה צריך לכבד את הבעל הבית שלך. אתה צריך להכיר לו טובה, כן. אבל לדעת שהפרנסה באה ממנו הוא רק הצינור, וגם לצינור צריך לדעת להודות, זה נכון. יש כאלה גם תופסים את התורך שבא להם. אבל מי אתה? שם נותן לי כסף. אני חייב לך, אתה יודע, לך, לך. זה לא תורה. זה תורה. אתם יודעים מה זה תורה בארמית? שור. זה מחפש רק לנגוח. לא על זה דיברתי. תאריך את מי שנותן לך, תאריך זה, אבל תזכור להאריך את העליון למעלה. זה שנתן לזה לתת לך. זה כן. זה כך צריך להיות. אותה היא נדע, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא ומבטל את רצונותיו, מה אומר התנא באבות? בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. הבנת? הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, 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 מי זה? מה הוא צועק? מה הוא רוצה? זה, היה לו ניסיונות וביטר על עצמו בשבילי. תנו לו מה שהוא רוצה. פתח פיך במלאו, תעזרו לו. הוא הולך איתי עד הסוף. חוק! לא כמו זה הרשע. רחוק מראשי מישהו הכי חוקיך לא דרשו. זה עושה גם את החוקים, גם דברים שלא נראים הגיוניים. לא הולך לו. לא אכפת לי מכלום, אני ממשיך הלאה. אתה כזה עקרוני? אתה כזה לא מוותר? אני איתך. אני איתך. עמו אנוכי בצרה. רבותי הקדוש ברוך הוא נמצא עם האיש הזה בשעת צרתו. אם משיח השם נמצא איתו בשעת צרתו, או-הו. או-הו. מי יכול להתעסק איתו בכלל? כל אחד מאיתנו ידע, אחים יקרים. לכל דבר, כל מוצר בחנות, אפילו מוצר הכי קטן, יש לו מחיר. יש מחירים זולים יותר, יש יקרים יותר. כל דבר יש מחיר. יש מחיר לכל עבודה שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא. וכמה שהעבודה יותר מאומצת ויותר קשה לך, שם נאמר, מה כתוב שם? טוב, פעם אחת בצער מ-100 פעמים שלא בצער. פעם אחת של מאמץ זה כמו 100 פעמים. אדם הגיע לשיעור ביום חמישי והיה לו 700,000 קשיים והגיע לפה לשיעור. השיעור שלו היום שווה 100 שיעורים. היה קשה לך. היה קשה לך לשמור את השבת. והתאמצת ושברת את השיניים. כל אחד בהתחלה, כל התחלות קשות. אז היה קשה לך והתאמצת. היה קשה לך בשמירת טהרת משפחה כשהתחתנת ואתה אוכל ברזלים. תדע לך, כל שנייה אתה לא מבין איזה סייעתא דשמיא, מה השם אוהב אותך, מה אתה מקבל. זה ניסיונות! לא, לא, אף אחד לא יכול לצחוק על זה. אנחנו עשויים מבשר, חומר, כולה, אנחנו עשויים מטיט. אתם יודעים, מה זה? זה... זה... אבן וסיד. מה אנחנו עשויים? חול, אדמה, עפר מן האדמה. זה מושך למטה, אין מה לעשות. אין שם גברים.
הגברים הם אלה שלא נכנסים להתמודד בניסיון, ואחרי שהם בא להם ניסיון, אז הם ננחמים ולא נותנים לזה לקרות, שזה באמת לא ייקח אותם לשם. בטל לרצונך, יפלא רצונו. תדע לך, אם אתה תלך עם הקדוש ברוך הוא, אתה הראשון שירוויח, זה רק אתה. רבותי, אנשים שהלכו בחירוף נפש אחרי הקדוש ברוך הוא, והוא ניסה אותם. והיה קשה להם, ועברו קשיים. היו תקופות שהם עברו, זה מוות, אבל פתאום כשהקדוש ברוך הוא רואה, זהו, בדקתי, הכל בסדר, פתאום נפתח, וכשזה נפתח, רבותיי, זה נפתח. ושופכים עליו שפע. שופכים עליו שפע. אז מה אנחנו מבינים מהחיים שלנו? אנחנו יודעים חשבונות שמיים? לא יודעים כלום. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה הוא עושה. הנה, עכשיו לפני השיעור סיפר לי רבי מנשה. עכשיו שמעתי את זה פעם ראשונה. איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, זה לא יאומן. אתם זוכרים לפני 7 חודשים? שהיה איזה בית אחד בביתר שילדים, שני ילדים נשרפו בר מינן. שמעתם מה קרה? הקדוש ברוך הוא, נכון, לקח להם 2, וזה קשה מאוד. עכשיו האימא הזאת ילדה שלישייה. לקח 2, החזיר 3. אבל ממתי האישה הייתה בהיריון? עכשיו עברו 7 חודשים והיא ילדה. היא הייתה 2 לפני, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כבר הקדים רפואה למכה. מישהו יודע, לא חס ושלום, בר מינן, שאף אחד לא יתנסה. אף אחד לא רוצה שיקחו לו ילדים ויביאו לו אחרים. זה לא חשבון. אבל אני אומר, הניסיון הוא ניסיון, אבל הקדוש ברוך הוא יודע איך הוא מסדר את העולם. מה היה חשבון שלו עם הילדים האלה? רק הוא יודע. אנחנו לא מסתכלים להיות עורך דין של הקדוש ברוך הוא. שכאלה באים ואומרים, שמה זה קרה בגלל... לא, מה נהיית לי אתה? עורך דין של מי? מה אנחנו יודעים בגלל מה שהוא קורה, למה קורה, מי קורה, למה... מה הקשקושים האלה? אנחנו רק צריכים לדעת דבר אחד הכי יקרי. שאנחנו נשמור על מה שהשם מבקש מאיתנו לשמור. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, אתם תשמרו. מה אני? גם אני אשמור, אומר שחור. אתם תשמרו, אני אשמור. מידה כנגד מידה. אם בחוקותיי תלכו, אנחנו מתקרבים לפרשה הזאת. בהר, בחוקותיי. שבוע הבא. מה שמה? אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. ושמר השם אלוקיך עליך. גם אני אשמור. אתה שומר? גם אני שומר. אתה לא שומר? אני גם יוצא מהמשחק. וזה לא כדאי. אחים יקרים, זה לא כדאי. זה לא כדאי בכלל, כי אם הקדוש ברוך הוא יוצא מהמשחק, אנחנו בצרות. אם הוא לא יעזור, אין מי שיעזור, אבל אל תתבלבלו. אל תתבלבלו. אם הוא לא יעזור, חלילה אין. אין מי שיכול לעזור. רק אחד בעולם. אחד יחיד ומיוחד שמסוגל לעזור ורוצה לעזור. זה האבא הגדול שלנו. לכן אני חוזר ואומר לכם, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו ידע, בואו נתאמץ למען השם, בשמירת שבת, בשמירת המצוות, בלימוד התורה. איפה שקשה לנו לא נוותר. יפה פעם אחת בצער, מ-100 פעמים שלא בצער. רבי שמעון בר יוחאי, בגלל שהיה לו צער מהרה, תראו למה זכה. קשיים, תראו מה נהיה. מטאור, רבי שמעון בר יוחאי, מי יכול להבין? מי יכול להבין מה זה? מי יכול להבין מה הולך שבוע הבא במירון? מי יכול להבין מכל מיליונים אנשים? משך השנה, רבותיי, זה מיליונים. מדי לא תלך לשם, 2 בלילה, 3 בלילה, אין מצב. אין מצב בעולם. יום בשנה שאתה רוצה שלא אין שם אנשים. אין דבר כזה. כמויות, ערבי ראש חודש בכלל. שמעון בר יוחאי. לא תראו קבר של שום טענה שזכה לדבר כזה. פלא פלאות. שמעון בר יוחאי זה עלייה לרגל. כדאי אורי בשמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק. למה? כי הוא בעצמו חי בדחק. מה הוא אכל? חרובים ושתה מים? כיסה את גופו באפר ולמד תורה? תראו לאיזה מדרגות הגיע, לא נתפס. כי הוא לא ויתר לעצמו. לא לעצמו ולא לבן שלו. הבן שלו לא ויתר ואבא לא ויתר. תראו לאן הוא הגיע. אמר רבי שמעון בר יוחאי, יכולה לי לפתור את העולם כולו מן הדין. אתם יודעים מה זה כל העולם? מתחילת הבריאה ועד סופו לפתור את כולם מהדין. כל מי שבא, בוא נעשה חילוני, עזוב אותו, מה עזוב אותו? רבי שמעון אמר לעזוב אותו, טוב, עזוב אותו, עזוב אותו, עזוב אותו. מה עם לפיד? עזוב אותו. עזוב אותו. כל העולם, לא כתוב חוץ מזה, כל העולם. מי בא? עזוב אותו. זה, עזוב אותו, עזוב. מה עזוב אותו? עזוב אותו, אז מה עושים פה? כלום! רבי שמעון פה הביתה. יצדיק יסוד עולם. קולטים על מה? זה מטורף.
זה לא נתפס בשכל אנוש. רבותיי, זה מילים של גמרא. יכולה אני לפתור את העולם כולו מן הדין. רב שמעון בר יוחאי, מה אתה רוצה יותר מזה? תראו לאן צדיק מגיע, בגלל קושי. בגלל שעבר קשיים. 12 שנה. מה הוא אוכל? ושם נברא מעיין לו וחרוב למאכלו. מה הוא מקבל? חרובים? זה מה שמגיע לבן אדם שלומד תורה, חרובים? למה קוראים שלהם חרובים, אומר הרמב״ם? למה נקרא שמם חרובים? שהם כמו חרבות לגופו של אדם, זה לא בריא. מי שיוכל חרובים? את הצעקות שלו בשירותים ישמעו עד עזה. זה עושה עצירות, זה עושה מחסומים. כל יום תאכל חרובים? אתה תוך שבוע נמצא בחברה קדישה עם יציקה על הראש. אין הצעד. בשומן בר יוחאי רבותיי אוכל חרובים יום ולילה. ולמה השם נתן לו דווקא את זה? להראות לך מי שלומד תורה אין טבע, אין שכל. מעל הטבע. מעל הטבע. הגוף שלו בקעים, חלולים, קרוע. לומד תורה. שמעון למד תורה בדחק, תראה מה יצא ממנו. הזוהר הקדוש. תראו, כל תורת הקבלה, כל העוצמות האלה, רבי שמעון בר יוחאי, רשב"י, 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 רשב"י. עלית למרום, שבית שבי, שבי שמעון בר יוחאי, לקחת מתנות בעדה. לא נתפס. מה זה? קושי. הוא לא עשה חשבון לאף אחד. הוא אמר מה שהיה צריך להגיד, אמר מה שצריך להגיד, לא עשה חשבון לאף אחד. וזה היה רבי שמעון בר יוחאי. וזה כל התנאים הגדולים האלה שבאמת עמדו רבותיי במסירות נפש. זה רבו של רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, שמסר נפש למען התורה. שהיה אסור לעשות, ללמד תורה בישראל, ומי שהיו תופסים אותו, היו הורגים אותו. רבי שמעון בר רבי עקיבא לא רק לומד, עושה שיעורים. אתם קולטים על איזה עצמה של אנשים, לא רואים אף אחד מהעיניים. וסורקים את בשרו בשרקות של ברזל, והוא שמח ורוקד על זה. הוא אומר להם, כל ימי הייתי מצטער על מקרא זה, מתי יבוא ילדי והקיימנו. תראו מה זה ביטול, ביטול היש, אין להם גוף. הורגים אותך. שערו. מה, יכול להרוג לי את הנשמה? מה תהרוג גוף? אם אתה לא תהרוג, יש מלא דובים ועריות שיהרגו. יש מלאך המוות, מה זה משנה? נשמתו יצאה באחד. לא נתפס. האנשים האלה לא ראו את העולם הזה בכלל. הם היו דבוקים למעלה, צעקה אחת לא שמעו ממנו שזרקו את בשרו. כל עשרה הרוגי מלכות רבותיי צעקה אחת. אין להם הרגשה. באותו רגע, דבוקים למעלה. ראיתי הרב חידה כותב, קבלה ומסורת בידינו. כל מי שנהרג על ידי גוי בגלל עצם אותו יהודי, לא מרגיש שום צער וכאב בשעת מיטה. מביא לו לרעיון. כלום! מביא שם איזו הוכחה, אני לא זוכר את הסיפור, לא מרגיש כלום. כל אחד מאיתנו ידע, אמו אנוכי בצרה. אתה לא לבד, גם אני שם אומר הקדוש ברוך הוא. אתה תהיה איתי, אתה נהיה איתך. מידה כנגד מידה לא בטלה. במידה שהאדם מודד, בה מודדים לו. כל אחד מאיתנו רבותיי, החלש יאמר גיבור אני, אין ממי לפחד, דעו לכם, אין ממי לפחד רק מאחד. וכבר אמרתי הרבה פעמים, מי שפוחד מאחד, לא פוחד מאף אחד. מי שלא פוחד מאחד, פוחד מכל אחד. לא לפחד מאף אחד, לפחד רק ממנו, בעזרת השם בורא עולם יזכה אותנו, חזק בתורה וגדולת שמיים טהורה. הקדוש ברוך הוא יעזור שעם ישראל כולם יכירו את קדושתה ומעלתה של השבת. שעם ישראל כולו יבין מה זה השבת, אז רבותיי כולם ישמרו עליה. כולם יבינו מהי המתנה של השבת, כולם ישמרו עליה. נתפלל שכל כלל ישראל באמת יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לכת יכרה כל ברך, שבע כל לשון, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.